어디 가봐야겠다. 뭐 가득 모여 있으니까. 그럼 해줄까?
זמן. סבור, הוא כבר איתה, יש לכם אומץ, יש לכם לא יודע. יש לי נגד, אני רוצה שתיים על שתיים נגד, אני אוהב אותך ונגד, אני אוהב אותך ונגד, יש לו. הוא זמן. הלו, הלו, תשמע, אורי. אני יכול אתה משחק עם אליהו פורטנייט? זה כבר כן, אני. מה הסיכילים שלך? 32 בשלט. במחשב 45. אוקיי, אליהו, האמיץ, חושב שאתם יכולים עליי ועל הדוש. כן, רוצים היום? היום 5:30 סגרנו? לא, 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 שתיים, לא שתיים. אם אתה רוצה, אנחנו עוד נעשו לכם ריאליסטי. בקיצור, אני רוצה להגיד לך משהו? תבוא נגדי בהתחלה 1v1, פיל פייט, אל תבוא נגדי חבר שיש לו פיל פייט.